תקשיבו לי, עוד לא נולד הקבלן שסיין פרויקט להיות פי בנייה. כל פעם אותו סיפור. כמה שלא מחשבים ומהנדסים, בסוף נתקיים עם עודפים. אז במקום לשרוף כסף על הובלה והתמנה, למה לא להרוויח מזה? קבלו את בילדין, סדירת המסחר לעודפי בנייה בישראל. כאן אפשר למכור ולקנות עודפי בנייה בקלות. קונים, חוסכים על קנייה כשאוספים חומרים מספק אחד. מוכרים, חסכתם על שינוע והתמנה, ולא זיהמתם את הסביבה. עודפי הבנייה שלך, זהב לחבר אחר. כנסו, זה מה זה כאן? מתחברים מכל מכשיר, מצלמים, מעלים וסוגרים אחלה דילים. פשוט וחכם. טיפ קטן ממני לפרויקט הבא. לפני שקונים, בודקים. לפני שמפנים, מצלמים. בילדין. עודפי בנייה קטנים, חיסכון ענק.